אנחנו חשבנו קפוארה ברחוב. זה קצת מפחיד אותי. גייז, נס! זאת לא מסונכרנת, את חוטפת בפרצוף. רגע, תגיד, אני רוצה סליחה? שומעים את זה קופצים. איך שזה? יפה מאוד. ועכשיו אתה מאמן אותי. שם יד ככה, בדיוק, בגובה הזה. ואני אתן לך כיף רק עם הרגל. מוכן אדוני? אחד. חבר'ה, צעירים וזקנים, אנחנו עושים שיעור קפוארה חינם. מי רוצה להשתתף? הוא גם לא בקפוארה, יוטו. מי רוצה להצטרף? יאללה בואו! רק בסיס של קפוארה, זה נראה ככה, זה מאוד פשוט. גם מבוגרים, גם ילדים יכולים ללמוד. בואו תעמדו כאן. אנחנו מלמדים, יאללה. יאללה, בואו איתנו. רוצים לשבת? כן, אבל זה פחות נורא. איזה בנות מקסימות. כל הכבוד להן גם על היוזמה. רוצים לראות עוד? יש לנו רק דקה.